רכישת כל מיומנות פיזית שהיא, בין אם ביצוע פירואט, ניגון על כלי נגינה או זריקת כדור בסיס, דורשת אימון. אימון הוא חזרה על פעולה במטרה להשיג שיפור, והוא עוזר לנו לבצע ביתר קלות, מהירות וביטחון. אז מה האימון עושה למוח שלנו שמסייע לנו להשתפר? למוח שלנו יש שני סוגי רקמות, חומר אפור וחומר לבן. החומר האפור מאבד מידע במוח, מנתב אותות וגירויים חושיים לתאי עצב. בעוד החומר הלבן עשוי בעיקר מרקמות שומניות וסיבי עצב. כדי שהגוף שלנו ינוע, מידע צריך לנוע מהחומר האפור במוח, במורד חוט השדרה, דרך שרשרת של סיבי עצב שנקראים אקסונים אל השרירים. אז איך אימון וחזרה משפיעים על הפעילות הפנימית של המוח שלנו? האקסונים שקיימים בחומר הלבן עטופים בחומר שומני שנקרא מיאלין, ומעטפת המיאלין הזו היא שמשתנה עם האימון. מיאלין דומה לבידוד על חוטי חשמל. הוא מונע עיבוד אנרגיה מאותות חשמליים בהם משתמש המוח, ומניע אותם ביעילות לאורך המסלולים העצביים. מספר מחקרים חדשים בעכברים מצביעים על כך שהחזרה על פעולה פיזית מעבה את שכבת המיאלין שמבודדת את סיבי העצב. ככל שהשכבה עבה יותר, כך גדל הבידוד סביב שרשראות סיבי העצב, מה שיוצר כמו אוטוסטרדה למידע המחברת את המוח שלכם לשרירים. אז בעוד הרבה אתלטים ואמנים מייחסים את ההצלחה שלהם לזיכרון שרירי, לשרירים עצמם אין באמת זיכרון. במקום, ייתכן וזו שכבת המיאלין העוטפת את סיבי העצב שמהווה את היתרון עבור האתלטים והאמנים האלה באמצעות סיבי עצב מהירים ויעילים יותר. יש הרבה תיאוריות שמנסות לכמת את מספר השעות, הימים ואפילו השנים שצריך להשקיע. אף שאין לנו עדיין מספר קסם, אנחנו יודעים שהשגת שליטה לא קשורה רק לכמות שעות האימון, אלא גם לאיכות וליעילות של האימון. אימון יעיל הוא עקבי, ממוקד ביותר ומתמקד בתוכן או בחולשות שנמצאים בקצה היכולות של האדם המתאמן. אז אם אימון יעיל הוא המפתח, איך נוכל לנצל את זמן האימון באופן הטוב ביותר? נסו את הטיפים הבאים. ראשית, תתמקדו במטרה שלפניכם. מזהרו הסחות דעת פוטנציאליות על ידי כיבוי המחשב או הטלוויזיה, ושימו את הטלפון שלכם במצב טיסה. במחקר אחד, חוקרים צפו ב-260 תלמידים בזמן למידה. בממוצע, התלמידים האלה נשארו מרוכזים במשימה רק 6 דקות בכל פעם. מחשבים נישאים, סמארטפונים ובעיקר פייסבוק, היוו את רוב הסחות הדעת. תתחילו לאט או בסלו מושן, קורדינציה נבנית עם חזרות, בין אם נכונות ובין אם לא. אם אתם מגבירים בהדרגה את מהירות החזרות האיכותיות, יש לכם סיכוי גבוה יותר לבצע אותה נכון. שנית, חזרות רבות עם הפסקות מתוכננות הם הרגלי אימון נפוצים של מבצעים ברמה הגבוהה ביותר. מחקרים הראו שהרבה ספורטאים, מוזיקאים ורקדנים ברמה הגבוהה מבלים 50-60 שעות בשבוע בפעילויות שקשורות למקצוע שלהם. רבים מחלקים את הזמן עבור אימון יעיל למספר רב של אימונים ביום בעלי זמן מוגבל. ולבסוף, התאמנו בדמיון בפרטי פרטים. זה מעט מפתיע, אבל מספר מחקרים מצביעים על כך שלאחר שהשגתם שליטה בפעולה פיזית, ניתן לתגבר אותה בכוח הדמיון בלבד. במחקר אחד, 144 שחקני כדורסל חולקו לשתי קבוצות. קבוצה א' התאמנה פיזית בכלייה לסל עם יד אחת, בעוד קבוצה ב' התאמנה בכלייה בדמיון בלבד. כשהם נבדקו בתום שבועיים של ניסוי, השחקנים הבינוניים והמנוסים בשתי הקבוצות השתפרו כמעט במידה זהה. ככל שהמדע יתקדם בפיצוח סודות המוח שלנו, כך תגדל הבנתנו בנושא האימון. בינתיים, אימון יעיל הוא הדרך הטובה ביותר שיש לנו כדי לדחוף את גבולותינו האישיים, להגיע לפסגות חדשות ולמקסם את הפוטנציאל שלנו. המשיכו ללמוד עם הסרטונים האלה, ואל תשכחו להירשם לערוץ. לעולם אל תחמיצו את ההזדמנות ללמוד משהו חדש.